כן, הבא בתור. מה? מה קורה? יותר חזק, אני לא שומע, מה? תגיד, יש לכם גומי? אין. גומי. מה? גומי. חזק יותר, מה? גומי. גומי! גומי. סוכריות? לא, ממתקים? לא, אין לי פה. תנסה בקופה אבל. גומי שאתה יודע ש... כפפות! לא, בטח. לא, סטרילי, רגיש ללטקס אולי? לא כפפות. אוקיי. איך אתה הגעת לעולם? נכון שמביאים ילדים לעולם? אז אני לא רוצה את מש... את ההפך. קונדומי! לא צריך לצעוק. למה אתה בכלל צועק? זה וואי. מאחוריך, זה מאחוריך. צריך בדיוק לחדש פה תנאי. עבד! מישהו הוא קורא עומד לי! לידך, הוא ליטרלי לידך. עבד! מישהו קורא לי! עבד! מי זה קורא לי? הוא לא שומע רגע. אני אנסה בכריזה. מישהו קורא לי! יש לכם שירותים? מה הוא צריך, הילד? עבד! את הקונדומי! קונדומי! אני לא קורא. עד שהוא יגיע, אתה רוצה אולי הדגמה? לא. בלי בעיה אני אעשה לך. הטיק טק, 2 דקות. לא צריך. אני יודע איך זה. חכה שנייה. שאלתי בדיוק מהפפון לא. מארוחת צהריים, ואני אקח את הקונדום של ההדגמה, אני אעשה לך הדגמה. תקשיב, אני... אתה יודע? רגע. זה נכנס לפה, זה בסדר, הכל אני לא טוב. עושה זן את החברה אתה שלי. מוציא, אוקיי? אני לא עושה זן את החברה שלי. מנפח קצת. אף אחד לא נותן לי קונדומים. הרבה, אבל זה כיס אוויר. בסך הכל. אני כה ונחמד. אנחנו כל חצי שעה פה. בבקשה, אני רק עושה זן את החברה שלי. בבקשה.